אני רוצה להתייחס היום לנושא של נושא בחושן משפט, נושא של ביטול תור אצל רופא. שוב, כמו הרבה דברים, זה רק דוגמה. ביטול תור אצל רופא, זה יכול להיות ביטול תור אצל מוסכניק, וזה יכול להיות לבטל מונית שהזמנתי. הזמנתי מונית מהתחנה וביטלתי אותה. וזה יכול להיות בעוד דוגמאות שלא עולות לי עכשיו על על הקנה. אתה בעצם הזמנת פועל וזה לא מתבצע. העניין מאיזושהי סיבה לא, אתה לא צריך אותו, אתה לא בא לתור, שכחת מהתור, איבדת את הפתק, בטלה הסיבה שבגללה היית צריך את התור. יכול להיות כל מיני דברים. ולא הרמת טלפון 24 שעות לפני, כמו שאומר התקנון, שצריך להודיע מראש, לא הודעת מראש. והשאלה היא, האם אתה צריך לשלם על ביטול התור הזה? ואם צריך לשלם, אז כמה צריך לשלם? ומה מנהג המדינה בעניין? ומתי לא מתייחסים למנהג המדינה? אז אני רוצה להתייחס לנושא הזה, שהוא נושא מצוי. מצוי אצל כל אחד, אצל מי יותר, אצל מי פחות, אבל צריכים להיות מודעים לו. אז נתחיל בלשון, בקצרה, בלשון של השולחן ערוך בחושן משפט בסימן שין למד ג' בסעיף ראשון, סעיף א', הסוחר את הפועלים ויתאו את בעל הבית, או בעל הבית התאה אותם, אין להם זה על זה אלא תרעומת. יש כאן שני ביטויים שאני רוצה להתייחס אליהם. התאו, מישהו התאה את השני, במה הוא התאה אותו? בדיבור, אמר לו אינפורמציה לא נכונה. בדוגמה שאנחנו אוחזים, הזמנתי מונית, אמרתי לו אני רוצה שתבוא לרחוב מה פה שלוש, והוא מגיע ואני לא שם. אז איך אומרים, גרמתי לו איזושהי הטעיה בפה, בדיבור. אין עליו אלא תרעומת. מה זה תרעומת? מה זה אין עליו אלא תרעומת? מותר לך לכעוס עליו. אנחנו לומדים פה כלל מאוד מאוד חשוב. זאת אומרת, סתם ככה אסור לך לכעוס בכלל, אסור לכעוס. אבל אם מדובר על מצב שמישהו עשה לך טעות, רמייה, הטעה אותך, פה מותר לך שיהיה לך עליו תרעומת, מותר לך, כמו שאומרים, להביע את כעסך עליו. זה הכלל הראשון. ממשיכים הלאה בסעיף. במה דברים אמורים בשלו הלכו? אבל הלכו החמרים ולא מצאו, נותן להם שכרם כפועל בטל. זה ממש נהג מונית. אמרתי לחמרים, חמרים בימים ההם היו אנשים שהם סוחבים על החמור מסעות. אמרתי לחמרים, לכו לשם ואני צריך שתעבירו לי סחורה מהמקום הזה למקום הזה. הלכו לשם, אני לא שם. אין סחורה, אין כלום, אין להם מה לקחת. אז במקרה הזה, אם הם כבר יצאו לדרך בגללי, יצאו לדרך, אז היציאה שלהם לדרך נחשבת כעשייה. ומכיוון שזה נחשב כעשייה, אני לא יכול לפתור אותם כלאחר יד. אני צריך לשלם להם כפועל בטל. עוד מעט נלמד מה זה פועל בטל, אבל זה הגדרה הלכתית. צריך לשלם להם כפועל בטל. אחר כך מוסיף השולחן ערוך בסעיף ב' ואומר שאם הם לא התחילו את העבודה, לא התחילו, אבל כיוון שאני אמרתי לו שאני צריך עוד מזמין אותך לשעה 8, בינתיים הוא קיבל עוד טלפונים, וכתוצאה מהטלפונים שהוא קיבל אמרו לו אפשר להזמין אותך לשעה 8? הוא אומר לא, אני תפוס, אני לא יכול, אני כבר תפוס אצל מישהו לשעה 8. ובסוף הגיע שעה 8 ולא דובים ולא יער. אותו אחד שהזמין
הזמין מונית למשל, תבוא, שעה 8 תיקח אותי לתל אביב. הוא מגיע בשעה 8, אין אף אחד. אבל לא רק שאין אף אחד, יש אנשים שהזמינו, שרצו שהוא יבוא בשעה 8 והוא לא היה. אז במקרה כזה, מה אומרת ההלכה? במקרה הזה, גם אם הוא לא יצא בכלל, הוא לא הלך. הוא לא הלך, הוא לא התחיל לעשות איזושהי פעולה בהזמנה שאתה הזמנת אותו. הוא לא עשה כלום. אף על פי כן, כיוון שהוא הפסיד עליך, יש לזה משמעות, אתה צריך לשלם לו כמו פועל בטל. עכשיו בוא נחזור לדוקטור רגע, יש לנו הזמנה אצל רופא. אני מתקשר, אני מזמין תור, היום גם רופא כללי יש כבר הזמנה תור, לא בכל מקום, אבל בהרבה מקומות גם רופא כללי צריך לעשות תור, לא ככה הוא יכול להיכנס, ופה... מה אתה אומר רופא כללי? רופא כללי, אני מתכוון רופא... לא רופא ספציאליסט לדבר מסוים. רופא משפחה, רופא כללי. הרופא משפחה גם עושים תור, בהרבה מקומות מסודרים זה עובד ככה. אני מסתכל על הרופא כמו פועל. הוא פועל של מי? שלי, של הפציינט. אני הפציינט, סוחר את הרופא. עכשיו, אם זה רופא מקצועי, גם צריך לשלם לו. גם כן יש איזו השתתפות, אפילו במרפאה יש איזושהי השתתפות עצמי לרופא מקצועי. בפרט אם זה רופא פרטי, אז בכלל, זמן תור, אתה צריך לשלם לו. אתה לא מגיע. אז זה כאילו שסיכמת עם פועל, והפועל, ואתה בעל הבית, והבעל הבית לא מופיע, לא מופיע עם הסכומה. אז פה אנחנו צריכים לבדוק דבר ראשון, האם הרופא הזה דחה פציינטים בגללי. אם הוא דחה פציינטים בגללי, כשהוא היה יכול להרוויח על השעה הזאת שמישהו אחר ישלם לו, ואני לא באתי, אז במקרה כזה, למדנו עכשיו בשולחן ערוך, צריך לשלם לו. עכשיו, מי יהיה נאמן להגיד שהוא באמת דחה פציינטים? אם יש הוכחות, הוא מראה לך, הנה, התקשרו אנשים ורצו לשעה הזאת, ואני אמרתי שלא, אז זה הוכחה. אם אני מאמין לו, אז בבקשה, בכבוד, אני צריך לשלם לו. כי על השעה שאני רציתי אותו, היו אנשים זאת אומרת, בגללי הוא דחה אנשים אחרים שהיה יכול להרוויח. אבל אם למעשה אני לא אומר לו דבר ברור, ואני לא מאמין לו, הוא אומר, כן, יכול להיות שהיו באים אנשים, לא יודע, אבל אין משהו עם הוכחות. פה, מכיוון שאין הוכחה, אנחנו נצטרך להתפשר, מכיוון שאין דברים ברורים, אין הוכחה בשטח שבאמת הפסדתי אותו. אם הרופא הזה יצא למרפאה רק בשבילי, יצא לאיזשהו מקום, אצל רופא פרטי זה יכול להיות, הוא יוצא לקבל את הפציינט במקום מסוים, סיכם אותו על שעה מסוימת, הוא הלך רק בשבילי. פה לא משנה אם הוא היה יכול להשיג עובדים אחרים, מתרפים אחרים או לא, ככה או ככה, כיוון שהוא יצא מהבית והלך, אומר הרמב"ן, זה נחשב כבר כקניין, זה נקרא כבר כעשייה שעשית איזשהו דבר, הוא כאילו התחיל בעבודה. פתאום אתה אומר לו, אל תעבוד, אין דבר כזה. אז במקרה כזה, גם אם לא היו לו חולים אחרים באותו זמן, אני צריך לשלם לו, כמו מה? כמו פועל בטל. מה קורה אם הרופא הזה מקבל אצלו בבית? הוא לא הולך לשום מקום, זה אצלו בבית. אז פה אין את ההליכה. אבל אם הוא דרכה פציינטים אחרים בגללי, יש לו הוכחות לך, אני אצטרך לשלם לו. עכשיו, אנחנו צריכים רגע לדון בהגדרה של פועל בטל. למדנו בסיכום עד עכשיו שיש שני מצבים שאני צריך לשלם לרופא על תור שהתבטל. המצב הראשון, כשהרופא עשה איזושהי פעולה בשבילי, ספציפי בשבילי, הוא יצא לעבודה, הכין משהו בשבילי, לתור, הוא הכין משהו לעניין, הוא נסע אליי, יש רופאים שבאים אליך הביתה, הוא יצא כבר לדרך אליי, באמצע אני מבטל אותו. האם צריך לשלם לו? צריך לשלם לו, כפועל בטל. למה? מכיוון שהוא כבר התחיל את העבודה. אם הוא דרכה פציינטים אחרים בגלל שהיה סגור לך שעה 8,
הוא יכול להוכיח את זה, גם כן הוא צריך לשלם. כפועל בטל? אז באמת צריכים כבר לדעת מה זה פועל בטל, מה ההגדרה של פועל בטל. אז יש מי מהראשונים שכותב שפועל בטל זה חצי, יש מהראשונים שכותב שפועל בטל זה שני שליש. מה זה פועל בטל במילים? מה זה פועל בטל? אם אני בא לבן אדם, אני אומר לו, תראה, אתה עובד כל כך קשה, אתה שוטף את הרצפה, אתה מנקה פה את השולחנות, מה אתה היית רוצה? שאני הייתי אומר לך, אל תעבוד, אני אשלם לך, אבל אני אשלם לך פחות ממה שאתה מקבל. אתה מקבל לשעה, בוא נאמר 30 שקל לשעה נניח, אז אני אגיד לך, שב בחיבוק ידיים, אל תעבוד, שב תלמד. אני אשלם לך, כמה אתה רוצה שאני אשלם לך כדי שלא תעבוד? תראה, אם אני אגיד לו, תשמע, אני אשלם לך שקל על שעה, במקום 30 שקל אני אשלם לך שקל, אל תעבוד. אז אתם מאמינים שיש מישהו שיסכים לזה? מה הוא צריך שקל? הוא צריך 30 שקל לשעה. אבל אם אני אבוא לבן אדם ואני אגיד לו, תשמע, 25 שקל אני משלם לך, אל תעבוד. נו, להפסיד 5 שקלים בשביל לא לעבוד, הוא יסכים. ואם אני אגיד לו, אני אשלם לך 20 שקל כדי שלא תעבוד, גם כן יכול להיות שימצא מישהו שיסכים. וגם אם אני אגיד לתת לך 15 שקל ולא תעבוד, אז אולי גם כן אני אמצא מישהו שיסכים. צריכים להעריך את הבן אדם, הרדב"ז כותב, צריך להעריך את הבן אדם, צריך להעריך את העבודה שלו, היא עבודה קשה, עבודה קלה, וצריך להעריך את הכסף שאתה מעוניין לתת לו, ולבדוק לפי כל הפרמטרים האלה, האם הוא היה מוכן במחיר כזה. זה תהיה ההגדרה של פועל בטל. אני לא רוצה להיכנס לזה, ואני אגיד לכם למה. כי נכון להיום הפועל בטל הוא קצת חסר משמעות, מפני שהחוק, קודם כל כשאנחנו מדברים על מרפאה ועל ביטול תורים של מקום מסודר, יש חוק בעניין. החוק אומר שצריך לשלם, כן? מי שלא ביטל ב-24 שעות קודם התור את התור, הוא צריך לשלם. ולשיטתם הוא צריך לשלם אפילו מחיר מלא. זאת אומרת, את ההשתתפות, אם זה 20 שקלים לרופא מקצועי, הוא צריך לשלם את כל ה-20 שקלים לרופא מקצועי, נניח. אז במקרה שיש לי איזשהו כלל, אז אני מתייחס לכלל הזה כמנהג מדינה. יש לנו כלל בהלכה בחושב מספר בסימן שין למד א', שמנהג מדינה תופס. אז זה לא משנה כעת שבתורה יש רשב"א, יש רמב"ן, יש מפרשים אחרים, כמה זה פועל בטל. הם הכל העריכו בהתאם למה שהיה עומד לפניהם. אנחנו, כשאנחנו נמצאים היום, אנחנו במצב שיש כללים כמה משלמים לרופא כאשר לא ביקרו אצלו. אצל רופא מקצועי. אז כיוון שכך, אנחנו צריכים ללכת לפי מנהג המדינה. הבעיה היא, מוריי ורבותיי, שמנהג המדינה פה הוא בעייתי. למה הוא בעייתי? כי אנחנו רואים בשטח רואים, שמי ממכם זוכר שפעם גבו ממנו במרפאה על תור שהוא לא ביטל? זה נכון שבתקנון זה כתוב, אבל מי הם הרופאים שבאמת עומדים על כך שאת ה-20 שקלים שמגיע להם בתור רופא מקצועי תשלם? אז תדעו, הרופאים מפחדים, הם רוצים שתישאר אצלהם פציינט, הם רוצים לראות אותך שוב. איך אומרים? המחלה שלנו, הפרנסה שלהם, אז הם מעוניינים שאתה תבוא. אז כיוון שכך, הם לא ססים לגבות את ה-20 שקלים הזה, האלו, ולהפסיד פציינט שיהיה פרוז'קטור לדבר עליהם רכילות אצל האחרים. אז הם לא גובים. אז אבל יש כאלה שקפדנים, ויש להם מה שנקרא אומס, ובאים אליהם הרבה, והם לא מפחדים מזה שזה ילך וזה ילך, הם רוצים רק אנשים רציניים, והם כן גובים. זו עובדה, יש כאלה ויש כאלה. ומכיוון שיש כאלה ויש כאלה, אין מנהג מדינה בעניין, אין דבר ברור. החוק אומר בתיאוריה שהוא יכול לגבות את הסכום של ה-20 שקלים, אבל זה לא בא לידי ביטוי הרבה פעמים. אז במקרה כזה שאנחנו הזמנו תור והתור לא יתבצע מאיזושהי סיבה שלא תהיה, אז ההלכה אומרת שבמקום שאין מנהג צריך לשלם לרופא, אבל הרופא הזה לא טבע אותי. אומרת ההלכה שגם אם לא טבעו אותך, אתה צריך לשלם.
זה לא בגלל שמישהו לא טבע אותך, אתה פטור, אתה צריך לשלם. אלא מה, אתה יכול להגיד לו, שמה, לא הייתי, אני מצנצל, אתה מוכה לי, זה בסדר? אם הוא אומר לך בסדר, בסדר. אבל אם הוא לא אומר לך שזה בסדר, אתה לא יכול לעשות בסדר במקומו. ואם מדובר על רופא פרטי, רופא פרטי אין לו פרמטר של תקנון. עכשיו אני הולך להגיד עליך חדשה, רופא פרטי, הזמנתי זמן, והרופא, לא הגעתי, לא הופעתי, ומדובר במצב שהוא הפסיד פציינט, נניח, יש לו הוכחות לכך, או מדובר במצב שהוא נסע, הגיע, יש רופאים שמרפאים בבית, הם נוסעים, הם עושים כל מיני התעמלות וכל מיני דברים כאלה, הם עוברים מבית לבית. לפעמים הוא צריך לנסוע לקצה השני של העיר לחולה מסוים, ולא מודיעים לו שהחולה עכשיו לא בבית, הוא נסע או פה, לא מודיעים לו. אז היה לו זמן, שעה, עכשיו עד שהוא יגיע לחולה השני, הוא היה מכניס בשעה הזאת פציינט אחר והוא לא הכניס, צריכים לשלם לו, כמה צריכים לשלם לו? פה אנחנו גם כן לא יכולים להתייחס למה שכותב הרשב"א ומה שכותב הרמב"ן, אנחנו לא יכולים, גם הם נתנו מחירונים למה שנקרא פועל בטל, אבל אנחנו לא יכולים להתייחס כל כך למחירונים האלה, כי זה גם תלוי איזה רופא, איזה רמה של רופא. יש לך רופא שמקבל 120 שקל או 130 שקל במקרה הזול לשעה, והוא פשוט צריך לעבוד על החולה, עבודה פיזית, אם זה קרפרקטור, ואם זה שיאצו, ואם זה דיקור סיני, ואם זה כל... הוא פשוט עובד על הגוף של החולה, זה עבודה קשה. ויש לך רופא שיושב בחדר עם מזגן ורושם רצפטים. אם אני אבוא ויגיד לרופא כזה שעובד קשה, כמה אתה מוכן לקבל כדי לא לעבוד את העבודה הזו הקשה? יכול להיות ש-50 שקלים, הוא מקבל 130 שקל, יכול להיות ש-50 שקלים יספיקו לו כדי שהוא לא ירצה לעבוד 45 דקות עבודה פיזית ועוד נסיעה. אבל אם אני אבוא לרופא, איך אומרים, הוא עם המזגן שיושב בחדר, ואני אגיד לו, כמה אתה רוצה שנוריד לך כדי שלא תעבוד? הוא יגיד, מה אני מקבל ביקור של חולה? 70 שקלים? אני הייתי מוכן ש-60 שקלים לא לעבוד. מה ההבדל אצלו בין אם הוא עובד או לא עובד? הבדל... הרי העבודה בעיקר בידע, הוא לא עובד עבודה פיזית, אז בשבילו, נו, פחות 10 שקל, פחות 20 שקל, לא נורא, אבל הוא בעיקרון רוצה את הסכום הכמעט מלא כדי להיות פועל בטל. לכן, לרופא, הרבה פעמים אנחנו נצטרך לשלם, רופא פרטי, שאנחנו נמנענו כמו שאומרים, מלבוא לתור ולא הודענו לו, וצריכים לשלם לו, כמו שלמדנו היום, אז אם הוא היה יכול להביא פציינט אחר, אבל במקרה כזה נצטרך לשלם לו כמעט כמו שהיה עולה התור המלא. אלא אם כן הוא מוכל, אבל זה ברמה העקרונית, זה היינו צריכים לעשות. עכשיו מגיע הפרט החשוב, מתי אנחנו נפטרים מלשלם לו? בהלכה זה נקרא אונס. מתי אנחנו נפטרים מלשלם לו? כאשר אנחנו המעבידים שלו, כן? זה קצת נראה הפוך על הפוך. כשאנחנו נכנסים לרופא, זה נראה שהוא האדון ואנחנו העבדים. אבל בהגדרה ההלכתית, הוא העבד ואנחנו האדונים, כן? אנחנו הבעל הבית והוא הפועל שלנו. אז עכשיו, השאלה היא מתי אני פטור מלתת לרופא את ההתחייבות של התשלום? אם אני נאנסתי, אני בעל הבית נאנסתי. קרה לי אונס, לא מתוכנן. איזה אונס הכי טוב שיקרה? החולה עברי. הזמנתי תור אצל החולה, אצל הרופא, ועד שהרופא הגיע התור, הוא רופא מאוד מאוד חשוב ומעולל, שכדי לקבל אצלו תור צריך הרבה להמתין, ועד שהגעתי אליו כבר הבראתי, אז שכחתי מהתור, שכחתי מהכל, ולא ביטלתי אותו. בהלכה כתוב שבמקרה כזה שלא ביטלתי את התור, וזה פחות מ-24 שעות לפני התור הבראתי, אני אנוס. אי אפשר לחייב אותי בשקל. כיוון שכך, אני פטור. אבל אני רק אומר לכל האנוסים מהסוג הזה, שהשם עשה איתם חסד וריפא אותם, כמה זה עולה להרים טלפון
למזכירה של הרופא ולהודיע שאתה לא מגיע, שלא ימתין, שיצא לעשות כוס קפה, אני לא יודע מה. כמה זה עולה? מהיות טוב, תודיע גם בתוך 24 שעות. אף על פי שמעיקר הדין, אם נאנסת באונס כזה בתוך 24 שעות, אתה לא צריך להודיע. דוגמה נוספת, שכותב המעריל דיסקין, שלחתי שליח או שליחה להתקשר לרופא, להודיע לו שאני מבטל את התור. והשליח שכח, לא ביצע את השליחות שלו. אני בראש שלי חושב שאני בסדר, נראה לי שאני בסדר, כי אני דאגתי שיודיעו לרופא. מה לעשות שהשליח שלי לא עשה את השליחות שלו? והרופא לא קיבל פציינט והפסיד שהיה יכול לקבל פציינט אחר, או שהלך ונסע והגיע לאיזשהו מקום ולא הודיעו לו, וחי גבנה. במקרה כזה, הרופא יכול לומר לפציינט שלו, זה שהזמין אותו, אותי לא מעניין זה שמישהו אחר גרם לך אונס. זה שהשליח שלך לא עשה את שליחותו, אותי זה לא מעניין. זה לא העסק שלי, זה העסק שלך עם השליח. אבל לי אתה צריך לשלם. כי הייתי, העסק שלך היה להודיע, אני לא קיבלתי הודעה. מה יקרה הפוך? התקשרתי למרפאה, הודעתי לרופא העיניים, למי שירים את הטלפון שם, אני לא בא, אני לא יכול לבוא, והודעתי בזמן. אבל היא, לרוב חפזונה וזכיחות דעתה, לא מחקה את התאריך ואת הזה, הוא מגיע השעה יהודה, באותו יום, אדון זה וזה, אתה יודע שיש לך תור ביום זה וזה וזה? אני ביטלתי אותו. מה ביטלת? אנשים רצו להיכנס פה ופה ושם וזה. אז לך גברת, אני הודעתי שאני מבטל. אני לא זוכרת שאמרת דבר כזה, כי הייתה עסוקה להגיד דברים מאוד חשובים עכשיו לחברה שלה ולשתות כוס קפה ומצוות כל מיני כאלה. אז במקרה כזה, כותב הנחלת צבי שהפציינט פטור. אם הוא הודיע, הוא, כמו שאומרים, עשה את שלו, זה פטור. יש בית דין, אהבת שלום בירושלים, ושם היה מעשה כזה אצל קלה ומאפרת. הקלה ביום החופה הרבה פעמים הולכת אצל מאפרת, והיא סיכמה את התאריך והסגרה, ואחר כך הקלה ביטלה, וזה היה כמה שבועות לפני החתונה שהיא ביטלה. הוא ביום החתונה, היא לא באה, והמאפרת מחכה לה ולא קיבלה אחרות וכולו וכולו, והם הגיעו לבית הדין. ובית הדין אמר שאם אכן הקלה טוענת שב-100% היא ביטלה את התור, היא לא צריכה לשלם. אין דבר כזה, אם היא באמת ביטלה, זו שהיא זו לא זכרה או לא פה או לא שם, זה לא אשמה של הפציינט. עכשיו דבר שהוא מאוד מצוי, דוגמה שלישית לאונס. רגע, במקרה של השליח גם לא? שהשליח שכח. כשהשליח שכח, אז השליח שלי זה אשמה שלי. אני צריך לדון איתו, אבל הוא צריך לקבל את הכסף שלו, זה לא קשור אחד לשני. עכשיו, מה קורה כאשר התאריך, איך אומרים, חשבתי שזה ביום שלישי. לא אדוני. התור שלך היה ביום שני, והרופא המתין, ואתה לא היית. אוי, חשבתי שאני ביום שלישי. אז בהלכה סתם ככה, תלוי ממה באה השכחה. אם כשאמרו לך את התאריך, אתה טוען ששמעת יום שלישי, ככה אתה טוען. שמעתי יום שלישי, בהן צדקי. אז באמת אתה נחשב כאנוס. אבל אם אתה אומר, לא, אמרו לי את היום, אבל אני התבלבלתי, הנה ביומן שלי כתוב יום שלישי, אבל אני התבלבלתי וחשבתי שזה ביום שני, אני התבלבלתי. התבלבלות, שכחה בעניין זה לא נחשבים כאונס. אז אני צריך לשאת בזה, הבעיה היא שלי. זה כלל שהוא חשוב. לפעמים קורה דבר, וזה דבר שהיה גם כן, אני מיד שומע שאלות. לפעמים קורה דבר, קורה זה, אחד רואה בטלוויזיה, יש כל מיני כאלה תוכניות של אנשים שמלמד וזה, ואנשים נדלקים עליהם.
לאו דווקא שהם הכי הכי מוצלחים, אבל נדלקים עליהם. והוא רוצה את הרופא הזה, והוא הולך ומחפש באינטרנט את השם של הרופא הזה, והוא נופל על איזשהו שם שנדמה לו, למשל, הוא זוכר שהשם של הרופא זה אביעד, והוא בתחום זה וזה, אז הוא מוצא אביעד בתחום זה וזה, רק שהמשפחה הייתה אחרת. ואת זה הוא לא יודע, כי לא בטלוויזיה, לא תמיד אומרים גם את שם המשפחה וגם לא את הכתובת. והוא מגיע לרופא, ושלום עליכם, אתה מהטלוויזיה? אבל זה לא אתה. הוא פותח את הדלת, הוא רואה שזה מישהו אחר. והנה היא, לאה, זה מישהו אחר, זה מישהו אחר, זה לא מישהו ציפה. אז במקרה הזה, אנחנו נגיד שהוא לא אנוס. היה לך לברר. מה זה אתה מזמין תור בגלל ראית בטלוויזיה ואחר כך אתה בא בטענות? על מקרה כזה אתה לא יכול לפתור את עצמך. אז זה הכללים פחות או יותר שאנחנו צריכים לקחת בחשבון. במסקנה שאנחנו הולכים או מזמינים נהג מונית דומה ממש לאדם שהתחיל את העבודה. ואם הנהג מונית הזה יכול להוכיח, קודם כל, מה שבטוח מגיע לו כפועל בטל, פועל בטל לפחות את הנסיעה הזאת שהוא עשה עד אליך, חבר'ה, לפעמים מתחנת המוניות עד הבית שלך זה 10 שקל דלק. זה מינימום, רק ההוצאה הזאת, אתה פתאום ביטלת או שהזמנת מונית אחרת ולא הודעת לתחנה וכל אלה, זה דברים שצריך לקחת על חשבון. לפעמים הם מוותרים, והם מוותרים כדי לשמור לקוחות וכל אלה, אבל זה לא תמיד הוגן, כי לפעמים זה שמבטל זה הסדרן, ומי שהפסיד את הכסף וסופג את זה, זה הנהג, ולא תמיד זה בהסכמה ביניהם. אני רוצה לומר לכם שמהניסיון המועט שיש לי עם נהגי מוניות, אתה מתקשר, הסדרן אומר, אתה שואל אותו כמה הנסיעה תעלה, הוא אומר לך 55 שקל, אתה בא עם הנהג, הוא אומר לך, זה מחירון 65. הוא מנסה לשבור את השוק, הוא מראה לך בפנים, הוא מנסה לשבור את השוק, הוא מנסה שיבואו אלינו, אבל אני המוסד, טוב, אמר לך. אז באמת במקרה כזה, אז יש בזה איזה הסכם שבשתיקה או שלא בשתיקה ביניהם, שמה שאומר הסדרן יהיה צריך להיות מקובל גם על הנהג. אבל הרבה פעמים אנחנו צריכים להתחשב בזה שהנהג עשה את הנסיעה, ולפי התקן צריכים לשלם לו איזשהו דבר, אלא אם כן הוא אומר לך בצורה מפורשת אני מוכל, וצריכים לשלם לו כפועל בטל, כיוון שהוא יצא כבר, הוא נסע אליך, זה התחיל את העבודה. על פי דבריך הוא התחיל את העבודה, אז אתה צריך לשלם לו כפועל בטל. אני לא יכול להגיד לך שאתה תדע שבדיוק הוא היה בתור, וזה שאחריו זכה בנסיעה למירון. ואיך אומרים, אתה הפסדת אותו במחיר מאוד מאוד משמעותי. זה אתה לא תיקח על עצמך, אבל לפחות את מה שנקרא פועל בטל, זה כן תצטרך לקחת על עצמך בנהג מונית, אלא אם כן הוא מוכל מחילה מפורשת. רופאים, לפי תקנות, אם זה רופא של קופת חולים, צריך לשלם לו, הוא לא גובה, אבל אתה צריך להוציא ממנו מחילה. לא הוצא את המחילה, או שהוא רופא פרטי, אז צריכים לשלם לו כמעט כמו המחיר של, של, של מה שהוא לוקח, כי העבודה שלו היא עבודה כזאת של לשבת במשרד, היא לא עבודה משמעותית. באמת דברים אמורים, כאשר הוא הלך אליך, או כאשר הוא יכל לקבל פציינט אחר. אם הוא לא הלך אליך, והוא לא יכל בזמן הזה לקבל פציינט אחר, אתה פתור מלשלם לו כלום, ואין לא עליך אלא תרעומת. אם היית אנוס, לפי הגדרות שנתנו, אתה גם כן פטור. עכשיו הנקודה היא, זה מילה אחת אחרונה, כל הנזקים הללו שאנחנו עלולים לעשות הם נקראים, יש גרמה בנזיקין ויש גרמי. גרמה בנזיקין כתוב שזה פטור. גרמי, רבי מאיר היה מחייב בדינא דגרמי, כך אומרת הגמרא. הרבי מסביר מה ההבדל בין גרמה לגרמי. גרמה, יש איזשהו מרחק מסוים בין מה שאתה עשית לבין הנזק שנעשה לו, בין הפעולה שאתה עשית לפעולה שנעשתה לניזק. בגרמי הקשר ביניהם הוא די קרוב, ישיר יותר. אז בגרמי מחייבים, בגרמה בנזקים פטור מדיני אדם, חייב בדיני שמיים, אבל גרמי חייב. מה דוגמה לגרמי?
דוגמה שאנחנו מדברים עכשיו. לא באת, ישבת רק כמו שם, לא עשית כלום. רק לא באת בתור וגרמת לבן אדם הפסד. זה אמנם גרמה, אבל יש קשר ישיר, אומר הרבי, בין מה שאתה עשית לבין ההפסד שקרה לו. כל פעם שההפסד הוא ישיר, אתה צריך לשאת בנזק. זה הכלל. וברובה מידה טובה ממידת פורענות, חבר'ה. יש גרמה חיובית ויש גרמי חיובית. אתה יכול להגיד איזושהי מילה טובה על איזשהו בן אדם, וכתוצאה מזה מקבלים אותו לעבודה, וכתוצאה מזה הוא מרוויח, וכתוצאה מזה יש לו פרנסה, וכתוצאה מזה הילדים שלו לומדים טוב, וכתוצאה מזה יש לו שלום בית בבית. וכל הדברים האלה נזקפים לזכותך בגלל איזו מילה טובה שאתה אמרת. אתה עשית את זה בידיים? אתה משלם לו את המשכורת? לא. אבל בכיוון שאתה עשית איזושהי פעולה טובה, הבן אדם נכנס לעולם, נכנס לתלם, נכנס לסדר בחיים. אותו דבר בשידוכים, גם כן. יש אנשים כאלה שהם יודעים להגיד את כל החסרונות של כולם. מומחים לחסרונות. הם מומחים לביקורת. יודעים להגיד את הכל. אז איך, הם לא עוזרים לקדוש ברוך הוא בבריאה כדי לבנות את העולם, הם לא עוזרים לקרב את המשיח, הם עוזרים להחריב, הם עוזרים. יש מקרים שצריך להגיד, יש מקרים שצריך להגיד רק אם שאלו אותך, אבל בין כך ובין כך אתה תמיד צריך לזכור כלל אחד חשוב. דבר טוב על כל אדם יש. אין אדם שאין לו דבר טוב. תשתדל להיות אחד כזה שיודע להגיד דברים טובים. התקשרה אליי איזה אימא שמבררת על איזשהו בחור, מספרת ש... אני אומר, היא אומרת לי, תשמע, אני שמעתי דברים הפוכים לגמרי. אתה אומר שהוא טוב, אתה אומר שהוא חסידי, אתה אומר שזה, אני שמעתי שלא ככה. אמרת לה, תראי, יש שתי אודסות. ככה אמרת לה, יש שתי אודסות. כל אחד עם האודסה שלו. היא הבינה מיד על מה מדובר. כל אחד לפי המשקפיים שלו, כל אחד, אני לא מכיר את הצדדים האלה שאת אומרת, אבל ככה זה נראה לי שזה בסדר, נראה לי שזה, לא, אני שמחה לשמוע, היא אומרת, אבל עד עכשיו שמעתי משהו אחר, בסדר. אני לא אמרתי שכולם מושלמים כמו, איך אומרים, ימות המשיח, אבל האדם שבא לשאול אותך, אז הוא רוצה לשמוע גם דבר טוב. הדברים הלא טובים, אתה יכול להגיד אותם על פי ההלכה, מתי שמותר להגיד ואיך מותר, זה לא המקום. אבל תשתדל להיות תמיד או בגרמה או בגרמי חיובי. כמו שיש גרמה וגרמי שלילי, יש גם חיובי, ותדע לך שכשם שבשלילי זה נזקף לזכותך, אז בחיובי על אחת כמה וכמה. אנחנו תמיד רוצים להיות האנשים האלה שמשתדלים לעשות דברים, לעוזרים לקדוש ברוך הוא לעשות דברים טובים בעולם, לבנות עניינים חיוביים בעולם.